ויהי משה בהר 40 יום ו-40 לילה. ומפורש כמו אחרים בתורה שבתוך 40 יום ו-40 לילה הוא לא אכל ולא שתה. ואחרי זה כשהוא ירד, לצערנו היה העניין של מעשה העגל, שלכן משה שבר את הלוחות. ואז הוא עלה שוב, כמו שמסבירה, אשר 40 יום ו-40 לילה להתפלל עליהם. ושוב ירד, ואז שוב הוא עלה 40 יום ו-40 לילה להביא את הלוחות השניות. ואז לפני העלייה האחרונה, משה רבנו ביקש, כמו שכתוב פרק למד ג' פסוק י' ח', ויאמר הראני נא את כבודך. הוא ביקש להשם יתברך שהוא רוצה התגלות יותר גבוהה ממה שהיה עד היום. אחרי כל מה שהיה לו, דברים נשגבים ועצומים, הוא רוצה יותר מזה. ואז השם יתברך נענה לבקשתו, ואז היה המעמד שמשה רבנו עלה להר סיני, ואז התקיים הדבר הנשגב הזה ב-40 יום ו-40 לילה האחרונים של ההתגלות האלוקית, כמו שכתוב, וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא אבון ופשע וחטאה ונקה. ואז השם ברוך אמר לו, הבטחה נשגבה מאוד. אומרת על זה הגמרא במסרת ראש השנה, דף זין ובית דבר, פלאי מאוד, ברית קרוטה ליוד ג' מידות של רחמים שאינם חוזרות ריקם. יש הבטחה שכשאומרים את היוד ג' מידות של רחמים, חייב שזה יפעול ישועות גדולות. והגמרא דורשת את זה מהפסוק הזה שקראנו עכשיו, ויאמר הנה אנוכי קוראת ברית נגד כל עמך אעשה נפלאות אשר לא נברו בכל הארץ ובכל הגויים, וראה כל העם אשר עתה בקרבו את מעשה אדוני כי נורא הוא אשר אני עושה עמך. אומרת הגמרא שההבטחה העצומה הזאת נאמרה לא רק על משה רבנו, על כל מי שיאמר את יגום מלמידות של רחמים. ויש פה הבטחה לניסים למעלה מדרך הטבע. נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים, ולא זו בלבד. ידוע מרב חיים וולוז'ין זצ"ל, שלעשות נס אפילו למעלה מהטבע, אם הוא נסתר, זה הרבה יותר קל לעשות את זה. אם הוא נס גלוי, שחור על גבי לבן, הרבה יותר קשה לפעול את זה. ופה גם את זה התורה מבטיחה שיהיה. אז כמה שאומרים את זה יותר מתוך דבקות בהשם, תוך כוונה להתחבר להשם ברך, אז על ידי זה מעצימים יותר, מחזקים יותר את הכוח של התפילה הזאת. זה הולך על כל אחד ואחד, זה מלמד אותנו עד איכן כוח הדבקות מגיע. שמכוח מעמד של דבקות שהיה למשה רבנו באותו הזמן, בפני אלפי שנים, זה גרם שלדורי דורות, כל פעם שמזכירים את הפסוקים האלו, גורמים שפע מעין דוגמתו.